תאורה סולרית מעמודי ניירוסטה, כל במתחם ירוק ישראלי על דשא סינתטי, שלישייה על עמוד, בודדים, מבחר של תאורה סולרית, הכל במתחם ירוק ישראלי, תאורה סולרית גם למרפסת, מתאים מאוד. במבחר גדול של תאורה סולרית במתחם. הכל אקולוגי, על אנרגיית על שמש, התאורה נדלקת. מבחר עמודים, סוגים, צבעים, תאורה ליחטות, עמודים גבוהים, עמודים נמוכים, כל כמות שתרצו.